איזה מרק אפי הכין, איזה מרק, אבל חברים, אני טועם ראשון. מה? זה וידאו. בוקר טוב, הצלחנו להתעורר, לא היה קר בלילה, בכלל לא קר. אפילו היה חם. גם לא היה רוח. נכון יוגבי? היה חם מאוד. חם. חם. ונקווה שנצליח. מה עשית לתומר? מה קרה לתומר? הוא נחנק? הוא פשוט ראה את כל הלילה. מעלה השוש, מישהו בא עם שופל ואישר את המעלה. פשוט בושה וחרפה מה שעשו למעלה. אפילו אפשר לעלות אותו 2/4. אשכרה אישרו אותו. אין פה מה לכוון, אין כלום. אורן עולה בקלילות, לא מרגיש את המעלה, ניק אחריו. בטיולית של אגד. בטיולית של אגד. פשוט בושה מה שעשו למעלה הזה. סוף המעלה. וואלה, אין מעלה, חבר'ה. אין מעלה. יניב עולה את מעלה השוש, שכבר זה לא מעלה, זה נהפך ממעלה למעבר השוש. ארז עובר את מעבר השוש, זה לא מעלה, זה מעבר השוש. להדגיש מעבר. רפי עולה ואין פה כלום, האוטו אפילו לא קופץ. אורי חכם גם עולה. רכב לא נעול, לא שום דבר. זה נהיה מעבר, זה לא מעלה, אני מדגיש, מעבר השוש. הוא עולה את המעבר, זה לא בעיה. נו, תומר שם טייס אוטומטי במעלה. עוד חבר מהמועדון מספר 1, המועדון שמטייל ולא שובר. מה, אתה עם השוודי? הנה המזלג מעלה את ה... איפה קנדי? איפה קנדי? הנה שחר עולה בקלילות את מעבר השוש. מדגיש, מעבר השוש הוא כבר לא מעלה, הוא מעבר. אתה מוכן להתחיל לנסוע? נראה לי שאח של שחר מת באוטו. שחר, יש לך גופה באוטו! לפי הריח מהגופה נראה לי משהו מת. הנה יוגב עולה עם הגמל כמונה. שידך כבר נוגעת בידו שלכם, מדד אלך גם תפילה אין לי, מדד לי עתיד בלי תקווה בלי חלום, מדד אלך גם תפילה אין לי, זה כותב לך ידו ליבי שולח, זה פרקיס הדוש שהאבי פורח, כי בשביעי בכל נובמבר, מחר שולח לך סיגליות וזה קשור בסרט. צ'אלה אליי
בית, מה קרה? נו, בקלילות אודי עלה. היא לא מפריעה. הנה עכשיו אורן. אחריו יניב. 1-1, יאללה. כל הכבודת. אורן עלה. סע. זהו. עכשיו כמו שצריך עלית למעלה. כל הכבוד לצה"ל. גד רטוף השני, רטוף הגד, לא תשחק. אחרי שאישרו את ורדית, גם את ורדית אישרו. יוגב מתחיל לעלות מה קשה שהמעלה קל. אמרתי לך שהוא קל. אישרו אותו, אישרו את המעלה גם את זה. הנה שחר. וואלה, כמו גדול. הנה, ארז. לא, היא לא מפריעה. היא לא מפריעה לו. עשינו את האבן לשם, אני מקור לארץ כבר. אורי לא הולך, אבל הזמן שלך אותו. תחכה, אלון, תחכה שם. והנה, ניקולאי מדלג. תודה רבה. בחריץ, ניק, מתוך החריץ, בחריץ, כן. אתה אוהב בחריץ? כן, חביבי, בחריץ, בחריץ. כן, תכניס לחריץ. למה אתה לא מחכה, הקקה? סע! כל הכבוד. אל תעצור! זהו, כמו גדול. לא נעול, לא נעליים. ככה צריך. רצוף, אורי, רצוף. כן, הוריד אוויר. בוא'נה, תקשיבו על 10. הנה, הגיע הזמן שיעלה. 8 שעות כיוון. בוא'נה, אנשים כבר נרדמו, אכלו ארוחת צהריים. ניסיון מספר 48. כן, זה היה... לא, 49 דווקא. זה רוביקון. רוביקון. כן. אוי! צילמת את הקבוצה? כן, אבל בזווית. מה? כן, אבל בזווית. תותח! רפי! זה כמו...